ללא מעצורים על אופנוע במדבר הירדני? אולי רק לדברים, אגב. אז זהו, בהתאם לרוח שלך, שלחנו לשם את צביקה יחזקאלי, ונשען אחורה על קורסת הטלוויזיה, נראה אותו עושה את זה. וכך עבר הגבול פה, עשינו את זה בקלות או שזה היה בעייתי? כן, אתה יודע, יש פה את מילת הקסם. אישור מהמלך. ברגע שיש לך את האישור מהמלך, אז אנחנו הופכים להיות קבוצת השטח הראשונה שנכנסת לפה. בוא נראה איך נהיה פשוטים. שמתם לב לכל העמולה ולשוטרים שמלווים אותנו וליחס שאנחנו מקבלים, כי אנחנו אורחים של המלך. אין איתותים, לא צריך פה איתותים, לא מספרים, לא רמזורים, לא תמרורים. צריך פה שכל ישר. יאללה, hit the road. מתדלקים וזזים מפה לדיון. עשרים אופנוענים ישראלים זכו באישור המלכותי הנכסף לחצות את הדיונות הירדניות. בממלכה רק למלך אבדאללה ולמשטרה מותר כאן לרכב על אופנועים. השלטון שחרד ליציבותו מאמין שאופנועים זה חתרנות. ולכן גם הצמידו לנו חגורת שוטרים שלא התאפקו כשראו את האופנוענים מישראל. جمال 65 جمال 25 لغيث الان حركه من المعبر باتجاه وادي رم مباشره. Why we need protection? Something this is an honorable companionship from the king himself. בתוך המדבר כשהאדמה קשה וסלעית, זה כבר לא עניין של המלך, עכשיו זה רק אתה והאופנוע. מדי פעם פוגשים בבדואים שגרים פשוט בשום מקום. ותשופו מרץ, הוא יח, זיינה? לא, בלה, מעמור השאלה. אה, הוא בדואי, אמיתי. עופר רוגע שהוא מדריך טיולי ג'יפים בירדן, רוב זמנו הוא עם הבדואים. הבדואים חיים בשיטה שלהם, שיטת ה-IBM. דבר שאתה מבקש, אומרים לך אינשאללה. ואם לא, בוקרה, ואם לא, מעלש. הבנת מה אמר סמי? הבנתי כל. מה אתה אומר? יש לי. הוא אמר, נכת חבס בשינה נעדך. הוא אמר לי. סלאם. המדבר יפה, הצבעים מרהיבים, אך באותו זמן המדבר גם מטשטש ומשקר. לרגע אנחנו מקבלים תזכורת שזה לא משחק ילדים. אתה זוכר מה קרה? ויש שם איזה בור. מה הבור התפוצץ על הגב שלי? יהיה בסדר. הבדואי שמלווה אותנו. כמו ילד בתיכון, הוא מבקש שארכיב אותו לסיבוב על האופנוע, אטרקציה. כל קוואת אמן עינתכם, בדא ועשאר, יעני, מן סחרה. وفي قوات امن فلسطينيه في عمان او شيء لا في شيء المولى ديونا الجدوله هو لو ما بين ما خبورات الاسرائيليين ازو منسى لخصت ات ديونا يم افنوين تقدر تسويها انت انا مشتيه بطلع بيها انا كمل مع جمال فيش مشكله ام جمال وسيت يعني انت بتضحك علينا هذول بيجربوا وانت مع جمل تفتح בטיפות הדלק האחרונות אחרי יום במדבר אנחנו מגיעים אל המאהל היישוב שנקרא דיסי נמצא פה ככה מעבר לעיכול, ושם יש דלק. עופר מתעצבן כשהוא מגלה שהבדואים, הגנרטור, הבריז. אם יש חשמל, נשאר. אין חשמל,
שחפשו את החברים שלהם כי הם מעצבנים. כי דיברנו איתם היום. לא אמרו... גם לא אומרים לך שיש או אין. אולי אגיד אין. תחנת הדלק רחוקה כ-100 קילומטרים. הפתרון, מחסן עם ג'ריקנים בקרבת מקום. والله ودي اشكر ايش يا عيال ايش يا شاطرين ايش في يا شباب يس بالله تعرفوا شو يا ساتر يا ساتر مين جو ايش يا عيال ناس هذول ناس زين شو בלילה, במאהל שכן יש בו חשמל וארוחת ערב חמה, כבר מתחילים לדבר פוליטיקה. היינו פלסטינים וערבים ובדאו? לא, לא, מה, אנחנו מפיד, מה עדנו תפרוקה? כל סבבה, כולם ביחד קומונה. לא, מה עדנו תפרוקה? הם גם... אבדן. אסמה, אסמה. לא רק שיש הבדל, הם גם יודעים מה ההבדל, ויש להם את הגאווה שלהם שהם בדואים. אתם תשוחה כאן? אין, אתה בדואי. נעם, אני בדואי. אבל הם חושבים שהפלסטינים לוקחים להם את ירדן. הפלסטינים מתוחכמים והם סוחרים והם דוחפים קדימה והם לא עובדים בשיטת IBM שהם עובדים. נראה לי שהוא לא מסכים איתך. מה זה? נראה לי שהוא עושה כך. לא, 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 לא. עבד המדריך נבהל, הוא לא מסכים. יש דברים שאסור לדבר עליהם בממלכה וזה אחד מהם. ילי, לי, ילי, לי, ילי, לי, ילי. יום השני לרכיבה הוא יום שבו אנחנו נוסעים מזרחה, מטפסים את רמת המדבר המזרחי. בסוף היום מחכות לנו עליות צלעים אימתניות, בדיוק כשכולם עייפים מתחילה העבודה. אומרים שאם 10% מהחבר'ה יתקשו, אז נעזור להם. או שנעלה להם את האופנועים, או שדחוף אותם. תרגוע יעני. כן? וואלה, סבבה. במקום ללכת לפסיכולוג, לספר על הצרות, 3 ימים בשטח, בן אדם חדש. שוכחים מהצרות, שוכחים הכל. מדינה אכזרית, בצורה בלתי נסבלת. זו קשה, אבל השלישית, גיהנום. אריאלי, השלישית גיהנום. אחרי הערים הקשים, הנפש צריכה מרגוע. עבור האופנוענים, זה דיונות וחולות. אלא שגם כאן הסכנות לא נגמרות. שוב אלון, שמבחינתו, זה כבר סוף המסע. ולא ראיתי שיש בור! יש לו בשדות שמתאבד? יש לו משהו מזה. הוא מתאבד. ולא פעם ראשונה. ולא אחרונה. ולא אחרונה, ואני מתפוצץ לא מעט, אבל מזה אני לומד. שלנו. شو رايك بالجماعه؟ والله شباب جديدين فرسايد. حبيتهم؟ والله. اه والله محترمين. תמיד לימדו אותנו לחשוב ששטחים זה תמורת שלום ונסיגה זה תמורת נורמליזציה. אבל מה שהירדנים הוכיחו בעצם בכל השנים האחרונות, שאין שום בעיה לארח קבוצת תיירים ישראליים אופנוענים שרוכבים כך בדיונות ונהנים מכל הטבע של המדינה הזו, כיוון שבעצם שלום מתחיל בלב, ולירדנים יש את זה. לא הביא לך את התיאבון. מה? לא הביא לך את התיאבון. השתגעת. לא, כי רשמתי אותך שבוע הבא. האם עבדאללה יבקש אישית?